שלום, שמי עינת זלינגר. אני דוקטור לביולוגיה של התא, ואני מנהלת יחידת ההדמיה בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית. בתוקף העבודה שלי אני עובדת הרבה עם מיקרוסקופים, אלקטרונים, מיקרוסקופיות אור, והיום רציתי לשתף אתכם איך מתוך העבודה שלי במיקרוסקופיה, במדע, הגעתי לחקור את תחום התודעה והרוח. אז כל זה קרה באירוע מכונן, הקורונה, ששם בעצם חוויתי סוג של התעוררות, נקרא לזה. התחלתי לשאול כל מיני שאלות על החיים. ומאיפה זה בא? ישבתי לבד במיקרוסקופ, הביאו דוגמאות, אף אחד לא הגיע. הייתי לבד, התחלתי לשאול שאלות על מהות החיים. ותוך כדי שאני באמת חוקרת, בודקת, מגיעה לחקירה של תחום הרוח, אני מוצאת פתאום שיש הרבה מאוד מהמושגים שאנחנו משתמשים בהם במיקרוסקופיה, בלימוד של הסטודנטים, כמו ה-alignment. במיקרוסקופ הכל צריך להיות aligned, מכוון, וכך גם בגוף שלנו, בצ'קרות, במרכזי האנרגיה, שהכל מכוון, רק אז אפשר לתפקד בצורה טובה ביותר. יש לנו מושג שאנחנו במיקרוסקופיות אור, אנחנו עובדים עם אורכי גל. עם אורכי גל של תאורה, של הקרנה וצפייה, ואותו דבר עובדים גם בכל מיני תחומי רפואה, עם אורכי גל שמשתמשים בהם בריפוי. כל מיני מושגים כאלה שפתאום ראיתי שיש המון הקבלות בין ממש המיקרוסקופיה שאני עובדת איתה ומלמדת, את הפיזיקה של האור, לבין מושגים בתחום התודעה, בתחום הרוח. הדבר המשמעותי פורץ הדרך היה כשהתחלתי ללמד באמת סטודנטים על פיזיקה של האור, והגענו לניסוי ה-Double Split Experiment. הניסוי שבו אנחנו מגלים אם האור הוא גל חלקי, וזה בעצם מלבד ההסבר הזה, שזה גם וגם, זה הבסיס של הפיזיקה הקוונטית. ובפיזיקה הקוונטית, שם גיליתי כבר ממש את ההקבלה בין הפיזיקה למטאפיזיקה והמשמעות על החיים. למשל, אפקט הצופה. בפיזיקה הקוונטית, כשמופעל אפקט הצופה, הפעולה או התוצאה תהיה שונה. וכך, גם בחיים, כשלמדתי את תחום התודעה, אנחנו מדברים שיש לנו ריבוי של אפשרויות, ריבוי של פוטנציאלים, ואנחנו אלה שבוחרים את מסלול חיינו. ואנחנו יכולים לבחור משהו אחר לגמרי, ולפתוח נתיב שונה לגמרי בחיים שלנו. עוד נושא שממש ריתק אותי, זה הנושא בפיזיקה הקוונטית של השזירה האנרגטית. בפיזיקה יש לנו שזירה אנרגטית, כל חלקיק שמתפצל מניסוי שעשו, ראו שהוא תמיד מחובר אנרגטית אחד לשני. ומשם, גם כשאנחנו מדברים בתחום התודעה, יש לנו את גוף הרוח, גוף הנפש, גוף האסטרלי, גוף המנטלי, וכולם מחוברים וכולם משפיעים אחד על השני. ברגע שעושים פעולה על אחד, כולם מושפעים בו זמנית. אז כל הנושא הזה לקח אותי לחקור יותר לעומק את התחום של התודעה והרוח, ומשם הגעתי ללימודים של אלכימיה רגשית. ושם ממש למדתי איך לנתח את הדפוסים שיש לנו, את האמונות, איך הם משפיעים על החיים שלנו. ומשם נכנסתי לקבוצה שבעצם לוקחת את כל הנושאים האלה לריפוי. ממש למדנו איך לפתח את הראייה על-חושית. אז עברתי מראייה חושית בחומר לראייה על-חושית בעיניים הפנימיות, וממש לסרוק בן אדם ולהרגיש וממש להתחבר למשהו שנשמע אזוטרי, תקשור וקבלת מידעים, וכך בעצם המיקרוסקופיה הביאה אותי לנתיב חיים חדש לחלוטין, שבו אני משלבת את מה שאני לומדת במעבדה ובמיקרוסקופיה, יחד עם תחום התודעה, לריפוי ולהסבר מדעים צריך לפעמים. והדבר האחרון שאני
ממש רוצה להתחיל בו, זה לשלב ממש את הידע שלמדתי בתחום האקדמי, לייצר קבוצת חקירה עם סטודנטים, לעזור להם להתפקס ולקבל נביאה של רעיונות לכתיבה, אולי אפילו קורס אקדמי שבו אנחנו נפתח את התודעה למחוץ לקופסה, וכל מיני תיאוריות אבולוציה שהיו קיימות לפני כן, ולפתוח את הראש לכיוון חדש.